אנחנו רוצים לדבר היום על משהו מעבר לגבול ישראל, מאוד קשור לעם ישראל, זה על המהפכה שהעולם עובר. אני אומר את זה בהקשר למה שקורה עכשיו בוונצואלה, שיש שם מהפך, והשלטון הקומוניסטי שהיה שם הרבה מאוד שנים הולך ומתפרק, וכנגד זה עולה שלטון שהוא דמוקרטיה, עוד לא, זה באמצע המאבק, ישראל גם שותפה בו, גם תומכת במהפך הזה, והמהפך הזה בעיניי הוא חלק ממהפך שקורה ב-200-250 לפעמים האחרונות, פשוט מהפך מדהים, מדהים, פלאי, מקסים. בעיניי זה, מי שלא רואה את הגאולה פשוט לא פקח מספיק רחב את העיניים. אז השיעור הזה הוא שיעור שתכליתו הוא לפקוח את העיניים מספיק רחב. בסדר? אז כדי לראות את התהליך, צריך לזכור שיש, אם מסתכלים על נגיד 200 שנים האחרונות, או 170 שנה, 160 שנה האחרונות, אז רואים את התהליך מאוד, מאוד מופלא. זאת אומרת, העולם היה עד אז, עד לפני כ-200 שנה, בסוג של שיעבוד. זאת אומרת, היו מלאכים, נצלנים, והיה שכבה מאוד דקיקה, אצולה, כמורה וכו'. והיה עם מאוד מאוד מדוכא, מאוד עני. כולכם מכירים את הסיסמה המפורסמת, אם אין לחם תאכלו עוגות, שזה ביטוי למציאות של העם לא היה לחם, והשליטים לא הבינו את גודל המצוקה והציעו להם לאכול עוגות, כן. שלהם לא היה לא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה. מה קרה? איך העם היה כל כך מדוכא? אנשים היו פשוט או עבדים, בתקופה הזאת הייתה עבדות, או עיקרים צמתים. מה זה עיקר צמית? עיקר שהוא כאילו מחובר לקרקע. אדם יש לו 100 דונם אדמה, אז ל-100 דונם האדמה האלה יש, נגיד, 100 עיקרים. שיחרשו, שיזרעו, שיקצרו, כן? והעבדים האלה לא, אין להם, הם לא עבדים, הם סוג של בני חורים, אבל אין להם רשות ללכת, אלא הם כאילו קשורים, קשרו אותם לאדמה, וכשמוכרים אדמה, מוכרים יחד איתם את העיקרים האלה, הם כאילו משועבדים לבעל האחוזה, בדרך כלל האצולה, והאצולה, הוא היה לוקח את חלק הניכר מהתבואה, וחלק הזה הוא משאיר לפועלים, ו... ככה הם נשארו בדלות, במסכנות, בניצול, והצולה חיה במין זכיחות כזאת, כשעושקת את כולם, במיוחד היהודים. זה היה המצב פחות או יותר בימי הביניים, והכמורה גם כן נהנתה ממנעמי השלטון. וב-200 השנים האחרונות התחיל מהפך. מהפך שבו הציבור אומר, תפסיקו לנצל אותנו. זה מהפך שהוא שחרר אותם מהשיעבוד. זה התחיל בארצות הברית, עבר למהפכה הצרפתית, עבר משם לכל אירופה. בגדול, היום בעולם יש כ-100 מדינות שהן נקראות דמוקרטיות. צריך להבין את התהליך, השחרור משיעבוד, זה חלק מתהליך הגאולה. הפסוק אומר, אין בין... העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. תשחרר את אדם מהשיעבוד, הוא יגיע לכל המקומות הטובים. ולפני 28 שנים, היה אחד הבומים הגדולים, שבה מדינת רוסיה קרסה, יחד איתה כל הגוש הקומוניסטי, שזה... ממש היה מהפכה, אני זוכר שזו הייתה הפתעה גדולה בעולם, זה קרס בלי שום עזרה מוקדמת. ההמונים קמו וצבעו על קרמלין, נהיה מהפך, קראו זה פרסטרויקה, וככה קרה בכל מדינות הגוש הקומוניסטי, התפרקו אחת אחרי השנייה, והפכו לסוג של דמוקרטיה, לא ממש דמוקרטיה כמו, עדיין פוטין זה לא קצת דיקטטור, אבל סוג של... שיש חופש. אז תבינו, עד אז היה ניצול, לאנשים לא היה מה לאכול. זה היה, זה מוזר, אדם מגיע לסופרמרקט,
ריק, המדפים ריקים. אדם מגיע ל... אדם מגיע ל... רוצה לחם, צריך לעמוד בתור חצי שעה, בשביל לקבל לחם, לקבל חלב, לא יודע בטח לקבל בשר. התורים שלמים, אנשים היו רגילים לעמוד בתורים שעות בשביל לקבל את המצרכי היסוד הכי בסיסיים, זה היה המצב העגום. אגב, זה מה שקורה עכשיו בוונצואלה. בוונצואלה, יש הרבה מתנות, תמונות של סופרמרקטים, כל המדפים ריקים. אנשים, על פי דוח של האום, עשו דיאטה בשנה האחרונה של 9 קילו בממוצע לבן אדם. לא מחמד שהם היו שמנים, מחמד שפשוט לא היה מה לאכול. מין שלטון אבל שיש לו כמה סממנים. א', שהוא שונא ישראל, שונא יהודים, בארצות הכוש הקומוניסטי רטפו יהודים, רטפו יהודים שיש שלטון של כפירה, כופרים באלוקים. השלטון בסטלין חינכו, אין אלוקים. סגרו את כל הכנסיות, את כל המנזרים, את כל המסגדים, ובוודאי את כל הישיבות, את כל בתי הכנסת, את כל תלמודי התורה. סגרו הכל. מי שלימד תורה, נשלח לסיביר. מסיביר לא חוזרים חיים. בודדים חזרו חיים מסיביר. רוב רובם של... זה היה השלטון. והנה כל זה קורס, ונשארו עדיין שיריים, ונצא לקורסת עכשיו. נשאר עוד קובה, נשאר עוד צפון קוריאה, זהו. גם סין שהייתה ממלכת כפירה, סגורה מהעולם, הציבור, העם מאוד מדוכא, מאוד מנוצל, מאוד, מאוד, מאוד משועבד, השתחררה. זה עדיין לא הפכה להיות דמוקרטיה, עדיין יש שם סוג של דיקטטורה, אבל זה כבר הרבה יותר מעוברר, הרבה יותר, הרבה פחות דורסני, הרבה פחות אלים. זאת אומרת, יש תהליך שהעולם עובר, ועליו אני רוצה לדבר איתכם, ולקרוא לפניכם מדרש. אני למדתי אותו לפני, אני יודע, הרבה מאוד שנים, שהייתי בגליכם בישיבה, ואקרא לכם אותו כי הוא ממש מדרש פלא, הוא מופיע במדרש רבה. אמר רבי סימון, בשעה שבה הקדוש ברוך הוא לברוא את אדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים, וחבורות חבורות. מהם אומרים, אל ייברא. ומהם אומרים, ייברא. הדוד הכתיב, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד אומר, ייברא, שהוא גומל חסדים. ואמת אומר, אל ייברא, שכולו שקרים, על מדי שיקר. צדק אומר, ייברא, שהוא עושה צדקות. שלום אומר, אל ייברא, דקו לקטטה. אוקיי, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת וישליחו לארץ. הדוד הכתיב ותשלך אמת ארצה. נשמע לא טובה. כן? אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו העולמים, מה אתה מבזה תכסיס? אל תכעס יש לך. הכתוב שחותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. אתה זורק את החותם שלך, אתה, כן? תעלה אמת מן הארץ. אדו עד הכתיב, אמת מארץ תצמח. אני חייב לספר לכם, שכשלמדתי את המדרש הזה, הרגשתי לא נעים. ממש, אני הרגשתי לא נעים. לימים, הבנתי שהמדרש הזה הוא פלאי, פשוט פלאי. פלאי, הוא מתאר את המציאות של העולם. איך היא מתנהלת, ממש פלא פלאים. כי יש תהליך ש... סליחה. של... שכשמסתכלים על ימי עולם, כן? 6,000 שנה, אז רואים שלאט לאט האמת צומחת ועולה. זאת אומרת, כשבבריאת העולם המצב היה עגום מאוד. עגום, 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 אנחנו רק נזכור, אנחנו מתארים את המהפכה שקורית ב-200 השנים האחרונות, אבל כולנו מוזמנים לקרוא מה היה בימי קדם. המצב היה מטורף. רק להמשיל, יש סוג כמו, יש כמו 10 הדיברות של הרומאים. שמתארים, כאילו, 10 החוקים הבסיסיים ביותר שיש
ברומא. אז זה זוועה. היה שם הפעם ניסיון של מרידה של העבדים. לא רצו לשמש טרף לשיני התנינים באצטדיון שלהם. ניסו למרוד. תפסו 3,000 מהם, צלבו אותם על הכביש הראשי בין רומא לבין, לא יודע, מילאנו. כאילו, כל מי שעודו בכביש רואה 3,000 צלובים. וזה היה יחס, יחס מטורף. אנחנו בדרך כלל קוראים על הסיפור של פרעה, חץ בדם ילדים, נהיה לנו משהו פה, טעות דפוס. לא טעות דפוס, זה היה יחס. היחס, דוגמה ליחס הזה, זה דבר שפעם נתקלתי בו, הייתי פשוט בהלם כשקראתי אותו, אבל כל אחד יכול לקרוא אם טיפה יחטט וימצא, היה משפט שנקרא משפט האל. נשמע יפה, אה? מה זה משפט האל? משפט האל זה משפט שבו כדי לברר מה האמת, אומרים אלוקים, אנחנו לא יודעים, אתה איש הצדק, אתה אל הצדק, אתה אל המשפט. בוא נתן לך להכריע. יש פה שני אנשים, ראובן טוען ששמעון גנב, בסדר, נגיד בערב, מקס טוען שפרנס גנב, פרנס טוען, אני לא גנב. אז ניקח את פרנס, נזרוק אותו לים. אם הוא גנב, אתה הרי אלוקים לא תתנסי שיהיה עוול, נכון? אז הוא יתבע. ואם הוא לא גנב, אתה הרי אלוקים אל הצדק, תעשה שהוא יצא חי. זה היה משפט, נשמע הזוי, אבל זה היה משפט. זה היה כתוב משפט, משפט האל, כך קראו לזה. זה היה נהוג באשור, ברומא, באירופה, עד לפני 150 שנה. כשהיה ויכוח בין אנשים, איך הם היו מכריעים אותו? בדו-קרב. בדו-קרב מסוגו, משיטות שונות. שוב, זה היה חוקי לחלוטין. דו-קרב זה היה כלי חוקי לחלוטין לדעת מי הצודק. העלבת אותי, אני צודק, אתה צודק, דו-קרב. דו-קרב אקדחים, דו-קרב חניתות, דו-קרב חרבות, דו-קרב פרשים, כל מיני סוגים של דו-קרב. אבל הנחת היסוד היא שאלוקים לא ייתן מות לצדיק. אמונה, אמונה צרופה. מאמינים בני מאמינים. נכון? זה הסיפור. בשלב מסוים אנשים הבינו שזה פשוט עוול. עוול מטורף. וזה קיבל תפנית הפוכה. אמרו, רק אנחנו שופטים. רק בני אדם שופטים. אנחנו נברר, אנחנו נעשה משפט. ההלכה אומרת, אלה המשפטים שתעשים לפניהם, זה אחריות שלך. אגב, עד היום יש דבר כזה, במערכת המשפט של הבדואים. איך הם בודקים מי צדיק ומי רשע, מי שקרן או מי לא שקרן, לוקחים חטאת ברזל, מלבנים אותה באש, אומרים לחשוד ללקק את הברזל. אם יהיה לך קביעה בלשון, ואולי יפצע, אולי לא תהיה אילם, לא יודע, סימן שאתה שקרן. ואם לא יקרה כלום, סימן שאתה בסדר. עד היום, זה נקרא בישעה. שיריים לאותו טירוף שהיה, אבל היום, אני אומר לכם את הדבר הזה, אתם אומרים, כבוד הרב, אתה רציני? פורים, מה כאילו, מה קורה פה? אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה. נכון? נשמע לכם הזוי? אתה בטוח, כבוד הרב, שיהיה דבר כזה באמת? כן, היה דבר כזה באמת. היה דבר כזה באמת, וזה היה דבר עולמי. מי... אבל באמת היו דברים שמשנים. היו מקרים שהטבע השתנה כדי להשאיר את האנשים חיים, או כדי... לא, סתם, זה ניסיון. האמת היא, שבאמת להיות שופט צדק, זה דורש המון הקרבה. כי בדרך כלל מי העושק? העשיר. הוא העושק בדרך כלל. העשיר, השליט, הוא העושק. ומי הנעשק?
בדרך כלל הגר, היתום, האלמנה, אני, האביון, אין לו עורך דין, הוא לא יכול לזכור את העורך דין הטוב. והתוצאה היא שאתה אמור לשפוט ולהרשיע את המושל. מחר אתה יקבל רשיונות, זה בקשר, הוא ירדוף אותך מחר. אתה רוצה להרשיע את העשיר? העשיר יתנקם בך. כן? אז השופט אומר, מה, אני השתגעתי להסתבך עם המושל? והתורה אומרת, כן, זה תפקיד, בשמה אתה השופט? בשמה אתה השופט? זה דבר שמאוד מקל על השופטים. אני לא צריך לחפש, לא צריך לשאול מי אומר אמת, מי אומר שקר. ברור? זה היה מערכת המשפט. אני מבין שזה נשמע הזוי, אבל זה... זה. וכמו שכולנו מכירים את המשפט שאומר שכל קלה הייתה שניסית נבעלת להגמון תחילה, אתה אומר מה אתם משוגעים? אבל זה היה המשפט, זה היה החוק, שאנשים מקריבים את הילדים שלהם לאלילים, נשמע לנו הכי מטורף. זו הייתה המציאות, זו הייתה המציאות ההזויה. העולם, היום העולם לא יכול אפילו לשמוע דבר כזה. לא מסוגל לשמוע בכלל דבר כזה. לא מסוגל לשמוע. אבל שבכל העולם העתיק היה מקובל להקריב ילדים. מה זה להקריב? להרוג ילדים כי זה לא נוח לי. לא רוצה בת, רוצה בן, לוקח אותו, שם אותו בפח השפע. אותה במקרה הזה. נשמע הזוי. אבל עד היום יש מקומות בעולם שמספר הבנות הוא באופן פלאי קטן ב10% או 20% מספר הבנים, וזה לא הגיוני, כי בעולם הם נולדים בדיוק כמעט חצי חצי, באחוזים מאוד מדויקים. אלוקים קבע 49.8 ו-50.2 בכל העולם. למה? כי בנים מתים יותר בתמותת ילדים. לא משנה, זה... אבל זה מציאות הזויה. זו מציאות הזויה. שהעולם עבר תיקון גדול. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ותשלך אמת ארצה. זאת אומרת, כשהעולם נוצר, האמת לא הייתה. השקר אומר, אל יברא שכולו מלא שקרים. הנה דוגמה. ולכאורה, גם אנחנו לפעמים אומרים, וואלה, אם זה העולם, אולי לא היה כדאי. אולי לא היה כדאי. וזה מה שמלאכי השעות היום לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, אולי באמת, למה אתה משליך את האמת לארץ? אתה משליך את החותם שלך לארץ? אתה הרי אמת. מה אתה משליך אמת ארצה? כדי לברוא עולם? איזה מין צדק זה? והוא אומר, אמת מארץ תצמח. זאת אומרת, תהליך שהעולם עובר הוא תהליך של צמיחת האמת. ואנחנו נמצאים בתוך תהליך צמיחת האמת, ואנחנו חיים בדור, ברוך השם אנחנו חיים בדור הזה, שבו אנחנו רואים את צמיחת האמת. חווים את צמיחת האמת ממש בימים האלה. ואפשר להביא לדבר הזה אין ספור דוגמאות. אין ספור דוגמאות של צמיחת האמת. החל נגיד מצמיחת המחקר המדעי, שזה מהפכה. אבל לא רק. צמיחת האמונה באל אחד. צמיחת ההבנה שאדם הוא צלם אלוקים. צמיחת ההבנה שלבעלי חיים יש זכויות. צמיחת ההבנה על הקשר בין אבות לבנים. צמיחת ההבנה שצריך להיות משפט צדק. לא רק בתחום הזה. אתם יודעות שעד לפני לא הרבה שנים, אדם באנגליה היה גונב חפץ, דינו היה מוות. מוות בתלייה. עד היום, לא יודע אם היום זה בפועל ממומש, עד לפני, בוא נאמר, 100 שנים, בחלקים מאוד גדולים בעולם, אדם היה גונב, חותכים לו את היד. חותכים לו את היד. זה הדין האסלאם.
אני צריך להזכיר שאותו מוחמד שכתב את זה בקוראן, הוא כתב בקוראן, זה לא טוב לקבור ילדים קטנים כשנולדים לכם. זה לא נכון, זה לא מוסרי, תפסיקו במנהג הקלוקל הזה. 1300 שנה, כן? אבל הוא כותב, לחתוך יד, זה בסדר. כמה ידיים חתכו, אתם יודעים? כמה ידיים חתכו? כמה ידיים חתכו? כאב. אבל זה היה המשפט בעולם. ברוך השם, כמעט ולא קיים היום. קיים, אבל כמעט ולא קיים. זאת אומרת, התופעה הזאת הולכת ונתקנת הרבה דברים שלא היו פעם, יש היום. הזכרנו פעם את קירת כורך טוב. אנחנו יודעים שביהדות, ללמד יהדות, ללמד ילד לקרוא ולכתוב, זה א' ב', נכון? בגיל 3 כבר מלמדים אותם א' ב'. תלמידי תורה היו בכל העולם היהודי, מצפון לדרום ומזרח למערב, ספרדים, אשכנזים, תימנים, כל מקום. עם הספר. אבל בעולם, בעולם הכללי, עד לפני 200 שנה, מספר יודעי קרוא וכתוב, היה 10% מהאוכלוסייה בלבד, 90%, אתם מבינים איזה נבערים? אדם יודע קרוא וכתוב, מה הוא יודע? מה הוא יודע? מה הוא יודע? לחרוש, לזרוע, לקצור, מה הוא יודע? בעולם שאין רדיו ואין טלוויזיה ואין אינטרנט ואין כלום, מאיפה יש לו מקור מידע? ממי? מאבא שלו, מאמא שלו? מעוד חברה שהיא עוד יותר נבערת ממנה? מי יודע? היחידי בכפר שדע לקרוא זה הקומר והמושל. וזהו. זה המציאות, מציאות עזויה. זה היה רוב העולם. זה היה רוב העולם. עד לפני 200 שנה, תחשבו על זה, אלפי שנים. אלפי שנים זה המציאות של העולם. עד לפני 500 שנה לא היה דפוס בעולם. זאת אומרת, גם ספרים לא היו. מה שהיה זה יקר המציאות. ספרים כתובים כמו ספר תורה. ספר תורה כמה עולה? הרבה מאוד כסף, כמעט 100,000 שקל. זה המחיר של ספר שאתה רוצה ללמוד. למי יש כסף כל ספר תורה? אז יש בית כנסת, אתה בא לבית כנסת, אתה שומע קריאת התורה, אתה שומע את הסתר, אתה שומע הפטרה, אתה לומד קצת. מי שאין לו בכסף, מאיפה ישמע? מאיפה ידע? מאיפה ילמד? אם אין בתי מדרש, מאיפה ילמד? אבל זה היה מציאות בעולם. ולאט, לאט, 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 האמת צומחת. והעולם, כל האמת בעולם צומחת. עכשיו, יש איזה תאריך מאוד ידוע, דבר שמוזכר בזוהר ומפורסם, שהזוהר נוקב את התאריך ואומר, התאריך של פתיחת שערי המדע, החוכמה בעולם, הוא שנת 600 לאלף השישי. שנת תפרש, 600, כן? 1840 למניינם. וזה בדיוק התאריך הזה. אומר הזוהר, מה שיפתחו שערי חוכמה העליונים התחתונים, זה כדי להכין את העולם לימות המשיח. למה העולם נפתח לו שערי חוכמה? כי איך תיקח אדם אוכל עבדים, אוכלי אדם, איך תיקח אותם ותלמד אותם דעה את השם כמה מלאה מכסים? איך אפשר? אי אפשר בשיעבוד וברשעה כזאת גדולה לאפשר מציאות שבו כולם ידעו אותי למקטנה מהגדולה. השם אחד ושמו אחד, אין מציאות. אז זה מדהים לראות איך זה ממשיך להתחולל. אני זוכר את עצמי לפני כמעט 30 שנה, כשהתחולל המהפכה ברוסיה, עומד נדהם מול עומד נדהם, פשוט נדהם. אני זוכר התמונה שנחרטה לי מול העיניים, פילית, אבל איך שברוסיה מפילים את הפסלים של לנין. אז כל פסל היה בגובה של 10 מטר, בכל עיר היה ברוסיה פסלים כאלה, כן? אין אלוהים, אבל יש לילים אחרים. ואיך האנשים הגיבו? קשרו חברים, משכו אותם, הפילו אותם לרצפה. ממש הרגשתי איך האלילים קראתי קראתון. הנה זה קורה. הנה זה קורה. הנה מלכות הרשעה, מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניהם.
הנה זה קורה. קורה מול עינינו. אז זה לא קרה, זה לא קורה וזהו. זה קורה וממשיך. זה קורה וממשיך. יש תהליך שאתה, אנחנו עדים לו. אני לא הייתי עד, נגיד, לחלק הקודם, איך שהחריטו את השרץ הנאצי. זה היה דבר נורא, הדבר הזה. הנאציזם שלט באירופה, כל אירופה נכנעה לו, חוץ מבודדים. אבל אירופה נכנעה לחשיבה הנאצית. שתבינו, עד איפה זה הגיע, היה מעומד לנשיא בארצות הברית, וגם נשיא חלק מהזמן, קראו לו ג'ון קנדי. במלחמת העולם השנייה, היה ויכוח בארצות הברית, בהתחלה, התחילת המלחמה, האם להצטרף למלחמה או לא. ואם להצטרף, לאיזה צד להצטרף? האם להצטרף נגד גרמניה או בעד גרמניה? נשמע הזוי. מי ירצה להצטרף בעד גרמניה? אבל היה דעה של ג'ון קנדי, שהוא אמר, בוא נצטרף בעד גרמניה. בוא נצטרף לציר הזה שנקרא יפן-גרמניה. וגם אנחנו נצטרף, ואנחנו נהיה חלק מהמהפכה הזאת. שבכללה, כן? להשמיד יהודים. נשפל לנו, פילי, לא יכול להיות. כבוד הרב, אתה בטוח מה שאתה אומר? כן, אני בטוח מה שאני אומר. זה דבר שכל אחד יכול לבדוק אותו. אבל זה פלא. והנה העולם משתנה. העולם זז. העולם מתקדם. העולם נע קדימה. פתאום אתה אומר, מה? נאצי. נאצי אמיתי היום מתבטא בזה שהוא מכחיש את השואה. אומר, לא, היה, לא, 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 לא יכול להיות את השואה. הוא לא אומר, הייתה והיה בסדר. למה הוא לא אומר, הייתה והייתה בסדר? כי אם הוא כדבר כזה, ירדו את הראש. אתה משוגע. זה מוקצה מחמת מיוס. אתה לא יכול להגיד, היה בסדר. אז עומד היום, עומד היום איראן, ועומד שם היום רוחני, ואומר, לא הייתה שואה. כנס להקרפת השואה. למה? למה אף אחד לא אומר, הייתה וזה בסדר? כי מבינים שהעולם לא מוכן לשמוע דבר כזה. לא יכול לשמוע דבר כזה. העולם נבעט מדבר כזה. אבל מה היה לפני 2000 שנה? כשהרומאים החריבו את בית המקדש, מילאו אצטדיונות. כל אירופה הייתה פרוסה ברפת של אצטדאות וקרקסאות, שמביאים אנשים מול חיות טרף, יום יום, יום יום. תנינים טורפים הילדים, ואריות טורפים, ובדלס טורף, ונמר טורף, ושורפים אנשים באש, וצולבים אנשים, ונלחמים גלדיאטורים אחד עם השני, וכולם יושבים ומוחאים כפיים. לא רק מוחאים כפיים, מעודדים אותו, שרוף אותו, שרוף אותו, תעתוך אותו, זה היה תרבות עולמית. אתה לא מאמין שיש דבר כזה, אבל זה היה. הרוע היה בעולם, רומא זה עוד מתורבת. מצרים זה היה סופר זווה. יש תיאור ש... הרומאים פעם ייבאו אליל ממצרים, ואחרי כמה שנים החזירו אותו, אמרו עצמם, אז אנחנו לא מסוגלים להכיל את התואבות האלה. הם לא הצליחו להכיל את התואבה של מצרים. לא הצליחו. הרומאים המעודנים והאינטליגנטים, לא הצליחו. אני רק מספר כדי שנבין שיש פה איזה תהליך מופלא, מופלא שקורה בעולם, וקורה כל הזמן. והוא קורה רק מכיוון אחד. זאת אומרת, היה ירידות, זה לא שלא היה מדי פעם נפילות. אחרי המהפכה הצרפתית, הייתה את הריאקציה של מהפכת הנגד. בסדר. אחרי שהיה שוויון זכויות, באה השואה. הייתה ריאקציה. אבל הריאקציה לא עצרה את התהליך. זה לרגע מתנה אותו, אחר כך הוא פרץ ביתר כוח. זאת אומרת, יש תהליך צמיחה, אתה יכול לגזום פעם את העץ. בסדר. אבל אחר כך הוא ממשיך לצמוח. הוא צומח ונצח. זה התהליך. וזה מה שנקרא... כן. יש גם שקרים שצומחים. ברור. דווקא עכשיו, אולי גם בעקבות דברים שהם אמיתיות,
ושקרים צומחים, כמו שאמרת על השואה, שאנשים פתאום אומרים שאל לא היה מעולם. זה שקרים גם, כאילו... ברור, אבל אנחנו צריכים להסתכל על התהליך ולהבין שכשאדם נוטע פרדס, כן? ומשקיע אותו, יצמחו לו קוצים. כן? אז מה אומר החקלאי פיקח? הצמחתי קוצים או הצמחתי פירות? הצמחתי פירות. ולפעמים הוא סומך על העלים צומחים, גם חרקים. אז הוא צריך לרסס. לפעמים יש צומחים קוצים, יש צומחים, על העץ עצמו יש קוצים, לפעמים. אפשר לדעת, אבל אם זה חרקים, או שזה... או שזה הכל מורעל. אז אם את היית רואה פרדס, ואת רואה שיש על זה חרקים ומרססים והפירות צומחים, אז אני אומר, יש פה דבר רע או דבר טוב? יש פה דבר טוב, צומח, פה פרדס, מלא פירות, יש חיים צומחים פה. המבט הגדול רואה את האמת. הייתה מהפכה מדעית. המהפכה המדעית הביאה הרבה כפירה לעולם. זה רע או טוב? תמיד מה זה טוב? העולם מתפתח. איכות החיים השתנתה, תאכל את החיים במקום 40-80. במקום שיהיה תמותת ילדים של 30%, יש של 5%, של 4%. כן? העולם מתפתח. זה שיש איזשהו גל של גאווה, רופאים מרגישים אלוהים, בסדר. זמני עבר, אבל זה עובר. העולם עבר מהפכה סוציאליסטית. כן? היה לזה קליפה שנקראת קומוניזם. קליפה נפלה, ופתאום העולם הפך להיות הרבה יותר מעודן, מתחשב, תומך, עוזר, נותן צדקה, חסד וכו'. אז ברור שיש קליפות, אבל אתה מסתכל בגדול העולם, איפה היה? יש הרבה דברים. אדם יש אינטרנט. זה יותר טוב או יותר רע? ברור שזה קידם את העולם בלי פרופורציות. יש בצד אנשים שמשתמשים בזה לצורה שלילית? ברור. יש דפוס, זה טוב או רע? ברור שזה טוב. יש בזה גם עיתונים שמספרו לנו שלא נראה? בסדר. יש הרבה דברים, יש מכוניות, זה טוב או רע? אני יכול להגיד, המדע הוא רע. הרע היה, היו מלחמות עולם ונהרגו במלחמת העולם 100 מיליון אנשים, מלחמת העולם השנייה. בסדר? למה? בזכות שיש טנקים ויש חומר נפץ ויש פה ויש שם. אבל תשים לב שבזכות המהפכה הזאת בעולם יש במקום מיליארד אנשים, 7.5 מיליארד אנשים. אז מתו 100 מיליון, בתוכם 6 מיליון יהודים. וזה כאב גדול. העולם הרוויח או הפסיד? החיים הרוויחו או הפסידו? ברור שעולם החיים הרוויחו. אתם רואים את התהליך הגדול? רואים או לא רואים? כן או לא? יש פה תהליך גדול, צמיחה אדירה, בים של תחומים. שוב, תחום החסד. רבי מכבד כותב על זה, זה מדהים. אומר, היום העולם הוא עולם של חסד. אני אספר לכם סיפור, אני ראיתי אותו במו עיניי. זה לא יאומן כי יסופר, אבל זה סיפור אמיתי. הייתי בלבנון חייל לפני הרבה מאוד שנים. ואתה מסתכל על לבנון, אתה רואה דבר מוזר. אין שם כבישים נורמליים. כשיש כביש, אין לו שוליים. כשיש שוליים, לא, גם שאין לו שוליים, אין גדרות, אין תאורה, ואין תמרורים. אף אחד לא אכפת לו. עד איפה זה מגיע לא אכפת לו? נניח, לא עלינו מישהו יתהפך בסיבוב, וזה קורה. עם כבישים כאלה זה קורה הרבה. מה עושים בישראל? תברים טלפון, נכון? מגיע מדע, נכון? ואם זה חמור, יגיע אפילו מסוק, נכון? זה המציאות. ככה, פה אנחנו חיים, נכון? מה קורה בלבנון? נשאר למות בשטח. במקרה הטוב, במקרה האמיתי, הרבה יותר גרוע. אנשים יורדים ובוזזים אותו. זה הנועל. אני ראיתי את זה. עכשיו, מה ראיתי? ראיתי איך זה... אני הייתי בשוק, לא יכול להיות דבר כזה. בני אדם.
בני אדם. אני זוכר שהייתי שם במקום שנקרא כפר סיל, כן? אני אספר לכם את זה שזה פשוט אמיתי, אבל זה נשמע זוי. הגעתי לשם, היו אנשים שנהרגו במלחמה, זרוקים ברחוב, כן? ונשארו שם, אף אחד לא הוציא אותם. כאילו, אתם, נכון, אתם ערבים, האחים שלכם פה מתים ברחוב, מישהו שיקח את ה... סליחה, יוציא אותו, ישים אותו באיזה קבר. כלום, נשאר, ברחוב זרוק. שמו עליו שמיכה, וזה נגמר הסיפור. אתם לא מאמינים, אני ראיתי את זה. אתה אומר, מה זה הדבר הזה? איפה האכפתיות? איפה הרגישות? איפה הדרך הארץ? איפה צלם אלוקים? איפה? יש חברות שלא מבינים את זה. לא מבינים, אז הם מסוגלים לערוף אנשים ולתלות אותם ולשרוף אותם, די, יש כולנו מכירים. אבל העולם לא שם. העולם לא שם, העולם לא מסכים שדבר כזה יקרה. מדבר כזה קורה, אז הוא חותך אותו. וזה ימות המשיח, הדבר הזה. היום העולם עוזר אחד לשני. אם יש סחר נפרץ בברזיל, ישראל שולחת מטוסים על חשבונה, עם מכשירים, כספים, ועם מומחים, ועם בתי חולים שדה, ואלונקות, ואם קורה מקום כזה בכל מקום עולם, בכל מקום נלך ונעזור. פעם היה קורה? כשהיה בצפת רעידת אדמה, אז מה עשו הבדואים? מה עשו הדרוזים? אחרי שהייתה בצפת רעידת אדמה, באו הדרוזים, בזזו את היהודים. בזזו, פה בצפת. יש מגפה, יש צרה, יש רעידת אדמה, יש לא יודע מה, בוא תעזור! במקום לעזור מה הם עושים, בין לפזוז. כך כותב, מספר רבי משקלו בספרו פיית השולחן. העולם לא ככה היום. היום העולם הוא אחר. היום העולם עוזר. שוב, לא תמיד עוזר נכון, לא תמיד עוזר, אבל עוזר. מספר, כמות הכסף שמגיעה כתרומות היום מהעולם לאפריקה, היא נאמדת במיליארדים. זאת אומרת, עשירים, בדרך כלל יהודים, אבל לא רק, מכל העולם תורמים מיליארדים, מיליארדים לקדם את יבשת אפריקה. מיליארדים. יש לי חבר שמטפל בזה, זאת אומרת, יש כל מיני מכרזים, בכל מיני מדינות שאנחנו לא מכירים את מה בכלל באפריקה, של מדינות בעולם, של תרומות בעולם, לקידום החינוך, להקמת בית הספר, להקמת תשתיות כבישים, להקמת תשתיות מים, תשתיות חשמל. הכל בתרומות. תרומות, מה אכפת לך מהקושים באפריקה? אכפת לי, אני בן אדם, והם בן אדם, ואני רוצה לעזור להם. וככה העולם מתנהל היום. וזה מהפכה. אנחנו חיים פה, אם אתם מרחיבים את המבט שלכם, מסתכלים, מה היה לפני 100, 200, 300, 500, 1,000 שנה, 2,000, 3,000, 5,000, איפה אנחנו היום? רואים את התהליך. אמת מארץ תצמח. זה התהליך. פלא. פלא, פלא, פלא. פלא, למה זה פלא? כי אנחנו קוראים את זה במדרש רבה שנכתב לפני, למה? 2,000 שנה. וזה פסוקים מדוד, מתהילים של לפני 3,000 שנה, 2,900 שנה. וזה מסורת שלנו מדורי דורות, שזה התהליך של העולם. זה התהליך של העולם. ואנחנו חלק ממנו. ותהליך צמיחת עם ישראל הוא במקביל ומשתלב עם תהליך צמיחת העולם. ובכל פרמטר שתיקחו את זה, כל פרמטר שתיקחו את זה, תראו את זה. בכל דבר. בכל דבר. בעיניי, זה מהפכה מדהימה.
מדהימה. וזה פשוט סיבה פשוט לשמוח, וכמובן לכוון את עצמנו. גם אנחנו נהיה חלק מהצמיחה של העולם. אני יודע, אפשר להצביע על אין סוף נקודות של ירידה בעולם. אבל זה כמו שילד מתבגר. ילד מתבגר, נכון? כשהוא קטן, הוא קנוע, כן אמא, לא אמא, נכון? כשהוא גודל, מה הוא אומר? לא. נכון? למה? אה? וגם למה? למה, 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 לא, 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 וכל מיני קושיות. נכון? ככל שהוא יותר מתבגר, כל שנה יותר מתבגרת, היא גדלה, גדלים הצרות. נכון? אז מה, שלא יגדלו? שלא קטנים? זה היעד? לא. יגדלו, ברכה שגדלים, גדלים הצרות, גדלים הצרות, ושיצמחו, יגדלו. מה יותר קל לגדל? ילד חכם או לא טיפש? ילד חכם קשה מאוד לגדל. קשה מאוד לגדל. אני אומר לכם מניסיון. יש לנו כמה כאלה במשפחה. כל אחד כזה יותר קשה מהשני. יותר קשה מהשני. קשה לגדל ילדים חכמים. איזה קושי זה. קשה להם עם חברים, קשה להם עם עצמם, קשה להם עם ההורים, קשה להם עם האחים. קשה. זה לא פשוט. לא רוצים ילדים חכמים? אני מאחל לכם ילדים חכמים. עם כל הקושי. תתנדבו, תתנדבו עם הקושי. כן. התהליך הזה שאתה מדבר עליו הוא תהליך רק כללי, או גם לכל פרט כפרט? כי כפרט יש אנשים שהם הולכים למקום לא טוב, לגמרי. ברור שבתהליך הכללי יש פרטים, ואנחנו מנסים להישאב למקום החיובי. היינו ברור שיש לכל פרדס את ה... בכל מקום שיש פרדס, יש הרבה חרקים. אם אנחנו מתעלמים, ברור שהחרקים יתקפו את הפרי, והוא יהיה כולו רקוב. אבל אנחנו... מי שלא מטפל, זה מה שקורה. אבל בגדול, המציאות היא מציאות לצמיחה. פרט מסוים שיזניח, יכול להגיע למציאות של קלקול. זה יכול לקרות, אבל זה לא... אבל הוא עדיין, הוא המקולקל בתוך מערכת של צמיחה, כן? נגיד, אדם יש לו, ניקח לדוגמה, אדם יש לו מכונית. מכונית זה תאונות, נכון? גם. זה לא העיקר, זה לא גם תאונות, גם תאונות, גם. אז מה עושים? פותרים בעת התאונות. אדם לא למד נהיגה, לא השתמש, לא תיקן את האוטו, לא וכו', לא שמר על החוקים, נפצע בתאונה. נכון? עדיין, מערכת החינוך הטובה, מערכת הריפוי הטובה, תטפל בו. זאת אומרת, גם אם הוא הולך נגד, הוא ירוויח מההתפתחות. בוודאי. עניין האינטרנט, שהוא באמת התקדמות של העולם, מאפשר המון המון דברים, אבל איך מתמודדים איתו? מה דעת על החסימה באינטרנט, נצפה, כזה? אי אפשר לעצור את ההתקדמות של העולם, גם לא בתחום האינטרנט. אני כן בעד חסימה. כמו שאני בעד, ריסוס זה פרדס. יש פרדס, הפרדס הוא טוב. אם לא תרסס, אז יהיה כולו חרקי. כן? אני לא אומר שהפרדס הוא רע. גם פה האינטרנט יש לו הרבה מעלות, אני בעיניי, כאילו אני משתמש בו, במשרד, בתהליך התשובות, בזכות האינטרנט אני נותן כל שבוע מאות תשובות, מאות תשובות, מאות. מאות במספר, לא מאות, כן? בזכות האינטרנט. בזכות האינטרנט, השיעור הזה שאנחנו מדברים, יראו אותו עד סוף השבוע, עוד כמה מאות אנשים, כן? יש שיעורים שראו אותם אלפי אנשים. בזכות מה? בזכות האינטרנט. עכשיו, זה לא רק השיעור הזה, יש עוד אלפי שיעורים שניתנים בארץ ובעולם, אנשים שומעים אותם ולומדים אותם בזכות האינטרנט.
המעלה שלו היא פי אלף יותר מהחיסרון שלו. אבל אם אדם לא למד להתפלל עם החיסרון, לא למד להישמר ממנו, אז הוא נשבע בו. אבל בסך הכל, המעלה מול החיסרון זה שמיים וארץ. כן, בבקשה. אם? אם מבינים את המשמעות של האינטרנט ומה שהוא יכול לגרום. נכון. ואיזה פוטנציאל אדיר יש לו. אפשר להטיב לעולם. אפשר להטיב לעולם. אפשר גם לטרוף אותו. כן. אנחנו רוצים להטיב לו. להעיר. ודאי. כך נאמר על ירושלים, שהיא מסוס כל הארץ. היא מסוס כל הארץ. זה לא, זה חלק מתהליך הגאולה. זה שיש לנו עם את הכלים האלה, זה מסוס כל הארץ. איך מלאה הארץ זהה את השם? בזכות הכלים האלה. בזכות הכלים האלה, מלאה הארץ זהה את השם. היום העולם הולך ונתקן. הוא לא הולך ונסוג, הוא הולך ונתקן. זה התהליך, כך כתוב בזוהר, כך כתוב בכל הספרים הקדושים, ואנחנו גם רואים את זה. יש תיאור שאומר שרבי שמעון בר יוחאי היה במדרגה רוחנית יותר ממשה רבנו. וזה נשמע פלא. רבי שמעון יותר ממשה רבנו? איך יכול להיות? משה יותר מנוח, יותר מאברהם. אברהם יותר מנוח. איך זה יכול להיות? כן, יכול להיות. משיח יותר ממשה, איך יכול להיות? יכול להיות. כי העולם צומח. כאילו, נגיד, יש עכשיו כל העניין בשנה רית על הרצף, וגם כביכול מי שיותר שמרן, נגיד, זה נתן לשני. אז יש את התיקון, כאילו, מה את התיקונים שאתה אין לשי, כביכול, במקום יותר קשה, כאילו, ויש את ה... איפשהו זה כזה, אז מה יהיה עם הציונות הדתית? תחזורי. שעכשיו יש כזה, בציונות הדתית, סוג של פיצול כזה, ש... חבר'ה שיותר שמרנים, פחות, כאילו, כל מיני תהליכים שקורים. אז מה יהיה בה, כאילו? לאיפה זה הולך? כן. אנחנו בתהליך צמיחה. הציונות הדתית זה אחד הדוגמאות הכי משמעותיות לצמיחה. הצמיחה שקורית בציונות הדתית היא פלאית. פעם דיברנו על המספרים. במספרים צמחנו פי 3, בישיבות ובאולפנות צמחנו פי 30, במספרים פי 60. זאת אומרת, הצמיחה היא פלאית. ברור שיש בשוליים דתל"שים, וברור שיש בשוליים אנשים שיש להם איזושהי החלשות. אבל התהליך עצמו הוא צמיחה מטורפת. לא נתפסת בכלל ברמת הצמיחה. מבחינת הצמיחה, מבחינת ההשפעה על המדינה. ההשפעה שיש לציונות הדתית על המדינה היום היא מדהימה. אין היום... זה חלק באוכלוסייה הישראלית, שההשפעה שלו על המדינה כל כך חזקה כמו הציונות הדתית. אין, על הצבא, על האקדמיה, על השיח, על, את יודעת מה, כל הדיון ב-30 השנים האחרונות, לפחות, אולי יותר, 35 שנים האחרונות, הוא נסב סביב פעולה שהציונות הדתית עשתה, וזה ההתיישבות ביהודה ושומרון. העולם כולו נע סביב הציר הזה. ישראל כל מערכת בחירות, לא כל יום, תקענו יתד שהיא צומחת ומתפתחת, התחילה ב-1,000 איש, היום היא 830,000 איש, והיא יצרה שיח חדש במדינה. ברור שיש בפנים, תמיד יש, בכל תהליך יש תמיד את ה... חזקים יותר, חזקים פחות. אבל בסוף כולם הם חלק מהמכלול. כולם חלק מהמכלול. הוא חלק מהמכלול של התחזקות, לא מכלול של היחלשות. אנחנו תהליך התחזקות, גדול. זה קורה בכל הארץ. אני לא אטום לקולות ההיחלשות. אני שומע אותם, אני אפילו מתמודד איתם.
אני לפעמים נמצא אפילו בקו החזית, אני מכיר את זה. אבל גם כשאתה נכרע בחזית, תתבונן על המכלול. תראה שאתה נמצא במכלול של צמיחה. היה איזה תקרית אותי עם שני רבנים, או הרב הזה שהוא התיר על הלכת עם מכנסיים, זה מרגיש כי... כן, כן. אז שני רבנים זניחים שלא מוכרים בכלל, בסדר? לא מוכרים. אני במקרה מכיר אחד מהם. הם שניים, אולי שלוש, מתוך נגיד 1,000 רבנים שיש בציונות הדתית. אז כמה זה? 3 פרומיל. ברור שכן. בפועל, אם הישיבות צמחו בפי 30, כן? ובמספרים זה פי 60, אז כן הולכים או לא הולכים? ברור שהולכים. ברור שיש משקל נגד. יש משקל נגד, ויש... השאלה, תראי את המשקל, תראי את המספרים. כמה בעד, כמה נגד. תראי את המשקלים. זניח. ברור שיהיה כאלה שקפצו על המציאה, יגיד, יש רב שמתיר, אני הולכת עם מכנסיים. ברור. אבל זה בגלל היתר הולכת עם מכנסיים? או שהיא חיפשה הולכת עם מכנסיים ומצאה לה היתר? אז ברור, אבל זה תהליך, וגם אותה אחת, היא לא אף החוצה. עשתה טעות. לא מתאים מזה. אז היא מחר תחזור. יכול להיות שלא תחזור. אז הבעת שלא תחזור. אנחנו בתהליך שיש לו שוליים, אבל אם ניקח את השוליים האלה, הדקיקים, זה דקיקים, ונהפוך אותם למיינסטרים, בלבלנו את עצמנו. זה לא נכון. המיינסטרים לא שם. המיינסטרים התחזקות, לא בחלשות. בשוליים יש קולות נחלשים והם רעשנים. בסדר. הרב, זה מרגיש שכאילו החרדים הם בדרך לאיזשהו מקום עד הסוף החדר, חילונים לא בדרך התורה, ואנחנו כאילו משהו כזה פושר, לא אוהבים. החרדים, אנחנו מאוד אוהבים אותם. הגישה שלהם הייתה יכולה להשפיע יותר, הם משפיעים פחות. זאת אומרת, הם בחרו בדרך ההסתגרות, הם לא מתמודדים. אז הם לא שותפים לא בכלכלה, אולי כן קצת. לא בצבא, המצליח, עכשיו קצת כן. לא במדע, כן? עכשיו קצת כן. גם לא רוצה להיות שהרבה שנים לא שותפים בממשלה. עכשיו קצת כן. הם לא משנים את ה... לא שינו, כמו שהיו יכולים לשנות, בסדר? את השיח במדינה. אם יצרו איזה משהו ששינה את השיח במדינה, הוויכוח על הגשר, יבנו אותו בשבת, ויבנו אותו בשבת, בסדר. שינו את השיח במדינה? לא. הגיוס שלהם. אה? העניין עם הגיוס שלהם. הגיוס שלהם, אז זה פרט, אז מה אומרים? טוב, אתה מה תתגייסו אותם, כן, תתגייסו. אבל זה נקודתי מולם, כן? הם לא השפיעו על המדינה. לא השפיעו. זה שלא השפיעו, כן השפיעו, אבל אני אומר, ההשפעה... לא ביחס למספר שלהם. ברור שזה הרבה יותר פשוט, אתה לא הולך לצבא, אתה לא הולך לעבוד, אתה לא הולך ללמוד. זאת אומרת, במקום שבו לומדים רפואה ומשפטים וחשבון, אתה מתפרנס מצדקות. לא כולם, חלילה, כן? כי בכלל, תוצאה היא ביותר. השכונה הכי ענייה בצפת, איפה היא? מאור חיים. השכונה עם הכי בעיות סוציאלית, איפה היא? מאור חיים. ועבודת השם שלהם, כאילו, מרגיש... הם לחמו על שבת, כן. כאילו, לפעמים... אז צריך ללמוד את הלחם על השבת, אבל אני אומר, זה נקודה, בסדר? נקודה, אבל היום, עיקר המלחמות שלהם, מה זה? תן לי לשרוד. תן לי להתקיים, תן לי לחיות. זה המלחמות שלהם. והיום גם הם בתהליך של יותר ויותר מעורבות עם המדינה. מה שפעם לא היה, היום זה כבר השתנה. לכיוון החיובי. עם יותר אכפתיות עם העם, יותר מעורבות עם העם. פעם זה היה ממש בהדגשה. אנחנו נוצרים חומות, אתם פה, אנחנו שם, שלום.
היום זה לא ככה. כן. איך מתעסקים עם הטוב בלי כאילו להתעלם מהרע? אנחנו לא מתעלם מהרע. אנחנו נותנים רק את הפרופורציה הנכונה. היטלר זה רע. הרג 100 מיליון. בסדר? זה נורא. אבל בתקופה שהוא חי, כאילו בתקופה של העולם צמח ממיליארד אחד לשבע וחצי מיליארד. אז הוא קטן. אבל לקחת אותו ולהפוך אותו לכל, זה טעות. ברור? המדינה קמה, הצילה מיליונים של יהודים, נפתחו פה אלפי מוסדות תורה, בסדר? ובנו גשר בשבת. יהודה ושומרון מפותחת מקבלת תקציבי עתק מהמדינה. בונים כבישים, בונים יישובים, בונים מסתות חינוך. והרסו 3 בתים, גבעת האבות, או 10 בתים מגבעת האבות, בסדר? צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. הצבא הוא צבא כשר ולא עובד בשבת וכו'. ויש ויכוח פה ושם, ואני נמצא שם בוויכוחים האלה. אני לא מתעלם מהוויכוחים. אפשר להשוות. ברור? שאני אברך אתכם, שתמשיכו לראות ולזכות ולהיות שותפות בצמיחת האמת, ואמת מארץ תצמח.